איזה בנרים שמו פה. איזה יקיניקו. אז מצאנו משהו מיוחד. מצאנו... ביר גארדן. שזה גם בופה. קבענו תור לחנת צורמיים. רון מתלהב, תראו אותו רץ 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 לאכול, לא אכל שבועות כמו שצריך. שמעתם מה אמר רון מיארה שמה? וואו, וואו, ענק, איזה ריח, בופה. מה זה? אוקיי, יושבים פה? יז, אנחנו. אנחנו הגענו לביר גארדן, שזה המון אוכל והמון בירות. אנחנו לא שותים אלכוהול, אז לא לקחנו את כמה שרוצים לשתות אלכוהול. לקחנו מים. במקום הזה, אני חוזר מס... במקום הזה, אפשר לקחת כמה שאתם רוצים, ב-120 דקות, מהאזור ההוא. אבל תבינו, זה מאוד חשוב. אם אתם לא מסיימים את האוכל, אתם משלמים ממה שהשארתם. כן. קדימה, בואו נבחר אוכל. בכיוון ההוא היה. בכיוון ההוא. בכיוון ההוא. זה לא אנחנו. אבל זה כן אנחנו. כן, שום צלחת. באפן? שום צלחת. אפרן, אם רוצים אפרן. ובואו נלך לכאן. עכשיו תבינו, אפשר לקחת כמה שרוצים, כמה שרוצים, ממה שאנחנו רוצים, לשעתיים. וזה עלה לבן אדם אחד 4,500 ין. יש יותר זול? זה הכי זול שיש. אז לשנינו זה כמעט 8,000. תשמעי, אני לוקח לשון. תיקח, תיקח. גם את זה. יש לי פה לשון, עכשיו אני לוקח קרבי. קרבי. אם מישהו צופה בערוץ יודע שקרבי זה בשר צלעות. מה עם קצת... מה שאת רוצה, מותק. לא בלב. זה, מה זה? הבולקוגי. מה עם הלב? כן, זה בסדר, בוא ניקח ראש. ניקח את הריב ראש, נסיים להם את זה. זה ממש פלטה כזאת. כן, גם זה קרבי, אבל הוא מטובל. אוקיי, רוצה? קרבי מטובל? אחלה. כן, רוצה עוף? רוצה עוד דברים? כן, גרון. בוא ניקח גרונות. רוצה גרונות. היא אושרה את הצ'יג'ימי. צ'יג'ימי. אז זה מה שהיא רוצה. תראה את השום. רוצה שום? כן. רוצה שום? רוצה טירוס? לא כל כך. אתה רוצה... את רוצה צ'יג'ימי. כן, תביא שני חתיכות, לא צריך. שני חתיכות. של צ'יג'ימים. איזה יפה זה נראה. הצ'יג'ימי הזה, ירוש, לא כמו המקום הקודם שאכלנו, אנחנו צריכים לתגן את זה. כן. עוד אוף? כן, שני חתיכות כאלה של פריגיות. שני פריגיות? מה עם כמה בצלים? בצלים, כן. מספיק. אני אומר, בוא נבשל את זה, נחזור בשביל עוד. אבל אני רוצה לקחת סלטים. סלטים? בסדר. קינוחים. לא רק קינוחים, פריצ'יפסים. אמריקן גולד. כן, אבל זה אני לא רוצה. כן, באנו לפה. באנו לו בשביל היקיניקו, אז אני לא רוצה. מה עם זה? וואו, אולי, אוקיי, בסדר, אז אולי. אולי טיפה אורז. יש לי מרק. מרק? אני
בסדר, אז זה אורז, איזה מרקים. קארי. אנחנו נשב, נחזור, ונמשיך ככה, יש גם גלידות. אני מזוג לה הכי רופש. אחי, סלטים. קבוצ'ות. זה ירקות. רוצה קבוצ'ות? כן, שתיים. שתיים. רוצה משהו? לא, אני רוצה משם. משם. חסות? כן, את אוהבת בחסות? כן, כמות נדיבה. כמות נדיבה, זאת אומרת אחד. איך זה? כן. יותר מדי? כן, יותר מדי. קימצ'ים וכל זה? חייבים, כן. יש ביצה, אני ארצה ביצה. אוקיי. ניקח קימצ'י. רוצה ביצה? שכך, שאני גם אני אקח? כך. די לי? אוקיי. שני ביצים. ככה. ירוקות, ירוקים. אוקיי, בזהירות עכשיו, בזהירות. כן. ירוקות, ירוקים. אני אקח עוד, סליחה, פשוט... כן. לא תפסתי. איזה מספיק? מספיק. מספיק. איזה מבשר? זה לא באנו בשביל זה, אבל לא באנו בשביל זה, אני מצטער. אחד כזה, יש גם צ'ימאקי, במקום אורז נגיד. אוי אוי אוי, זה יותר מדי אוכל היום. וצ'ימאקי אחד בשבילנו. בשבילך. אני אהבת את זה. קדימה, אירוש. אז הם מוכנים להחליף לנו את הרשת שלוש פעמים, ואם אנחנו צריכים להחליף את זה עוד פעם, זה עולה לנו 30 ים. שים באמצע. כן, צריך את זה. הזמנו משהו? לא. そうそう。これが最初にこの食べ放題じゃないお肉の盛り合わせがついてくるんです。なるほど。これの後食べ放題。あ、全然先に取ってきてもらっても大丈夫。あ、なるほど。はい、これだけが食べ放題じゃないので、はい、そこだけご了承ください。はい、で、こちらのラムの焼きしゃぶだけ、はい、こちらのタレをお好みでお使いください。はい。ありがとうございます。Okay. אז למדנו משהו. אז זה דווקא מאוד דומה למסעדה הקודמת שעשינו. בא לנו צלחת. אתם זוכרים את זה? אז אותו דבר פה, בא לנו צלחת מלא בבשר עם כבשה. איפה הכבשה? זה? זה. רמו. וגם את כל הבופה. אז אם מישהו חושב שיש לנו פה יותר מדי אוכל, יכול בכיף להצטרף אלינו. אנחנו כרגע בנהריה. בואו. תאכלו איתנו. האם נצליח לסיים את זה? כי אנחנו משלמים על זה. אם אנחנו לא מסיימים את זה, הנה אתגר, אחלה. אם משהו אנחנו לא מסיימים, אוכלים, משלמים. בואו נלך על הכבשה. אין מקום. אין מקום. אוי, איזה ריח של הכבש. אוי, איזה ריח טוב. יוש. תחי. לקחתי לטבים, מלח, תבלינים, כלום. אז יש לנו שעתיים לסיים את כל האוכל הזה, זה האתגר, כי אני לא רוצה לשלם עוד תשלום.
ויש לנו פה את הכבש ואת הרוטב שלו. נשים פה טיפה. הנה. בשביל הירוש. הירוש כבר שמה. קחי עוד כבש. בואו נטעם אותו. פשוט עם המלח. כן? פשוט עם מלח. אני כל כך אוהב בשר כבש. לכל אחד כזה. וואה, כבש טעים. אני שם עכשיו לשון של פרה. אני אשים גם גרונות של עוף. ככה. ואולי צ'יג'ים. יש מקום לשני צ'יג'ימים. במקום צ'יג'ים אחד. ראיתם איך הוא רוצה להצטרף לאש? בואו ננסה עכשיו את הכבש עם הרוטב. וזה היה מאוד טעים רק עם המלח. גם וגם, חיים. מה זה? לא שמעו אותי, אבל זה גם כבש, בשר כבש. זה גם בשר כבש. איזה סוג כבש זה? זה אזור ראש. ראש. כן. שים, שים, שים. הכבש היה מדהים. כן, כבש. אולי אני אלך ליקיניקו שכולו כבש. בוא נטעם מהלשון. נשים קצת עם הרוטב. הרוטב טעים. אם לא ראיתם את הסרטון שהלכנו למסעדה רק של דימסון, בין הטעימים ביותר אי פעם, היה שם צ'ימאקי, קוראים לזה צ'ימאקי, מוכרים לפעמים בקומביני בעונה מסוימת. זה עטוף בעלי שבמבו, ויש שם אורז וכל מיני תוספות לאורז. הדבר הכי טעים בעולם, תראו איזה חמוד זה, ומעודה בתוך עצי קופסאות כאלה. אני לא יודע, וואה, תראו את זה. שיו. אין על צ'ימאקי, זה נפח להיות אורס דביק, יש בזה קצת בשר וקצת ירקות. תלוי מה, כל צ'ימאקי בפנים זה משהו אחר. מת על צ'ימאקי. איזה טעים. ראיתי את זה, התלהבתי. וכמובן יש כל מיני דמפלינגס, דימסמים נחמדים שאפשר לאכול, בוא נעשה את זה. זה חמוד. אני אוהבת בופה, ממש טעים. תגיבו בתגובות אם זה משתלם. מותק, רוצה צ'ימאקי? רוצה צ'ימאקי. אוי, הבילה אותי. צחקה פשוט. תצביע עליי, צחקה לי בפנים. שיהיה. זה הזקן? כן. צ'ימאקי, צ'ימאקי. בא לי לשאול, מה, זה קל ששאלת, אני רוצה לדעת בקרה. נה, עזוב. איזה פשוט. אתה לא צילמת את זה? אני לא יודעת, אולי. אין על צ'ימאקי, אה? אז בינתיים התבלבל לנו פה השום, צריך להפות את הגרונות. נראה לי הבצל הולך להתאגן פה לנצח. יא. אפשר להפוך את הג'יג'ימי אולי? כן, איך משמנים את זה? אולי אני אבדוק אם יש שם איזה גרוש שומן? וואי, איזה טעים זה נראה. כן, הממה עוד מעט מוכן. הגרון כבר מוכן. מכין את כל הכבשאות. וואי, יקיניקו כבשה זה הדבר. תדמיין יקיניקו סגנון שווארמה, משהו, תבליני שווארמה. יא, שים לי את זה פה. שרפת את זה כעוגן. אוקיי. עוד קצת. זה אפשר? מה הבא? מאלה? נמשיך עם זה? בוא נמשיך עם הכבש.
או, זה גם כבש? הכל כבש. חוץ מזה, זה. אוקיי. איזה כבש? זה נראה כל כך יפה. זה כזה שייני ומבריק. מה זה? זה קיינומי. קיינומי? זה אני לא יודע מה זה. זה נראה סטייקי. טוב, נבדוק עוד רגע. כבש. יש גם בפנים משהו, בתוך הקד. אה, הבנתי, זה כבש וזה קיינומי. מה זה קיינומי? לא יודע, אבל יש מספריים. כן. זה, אני צריך מספריים. להביא לכם מספריים? יש. יש. אני אומר מספריים. מספריים, מספריים. מספריים, מספריים. סניף, סניף, סניף. חתיך שלי. קח מתק. אה, זה וזה ולא אותו בשר. זה כבש, אבל לא אותו סגנון חטח? אני לא יודע אם זה כבש, זה לא נראה לי כבש. אז לא כבש. אוקיי, אז בסוף זה אולי לא כבש, ולא אותו סגנון בשר. יד, תחתוך ככה. יד שמאל. למה אתה חתך עם יד שמאל? אז הרן עכשיו יעשה שלוק צ'ייסר מהאונסן טמאגו שלו. ייי, וזה שלי. מותק תואם. כבש. כבש, מלח. רואים לפי הפרצוף שהוא מבסוט? מה עם קצת גרון? הקבוצ'ה שגם נשרפה? קצת נשרף. ממש טעם, כבש עשיר. אוי, טעים. לך על הגרון. גרון אוף, מי שלא יודע. גרון אוף כבש. אוי, טעים מאוד. זה גם כבש עם רוטב. וואי, איזה גוש. איזה גוש ענק. אתה צריך מספריים. תסתכלו על זה. בוא נגזור אותו. הוא ענק. וואי, קשה גם. ממש מתנגד. הנה. אוי, ואבוי. הנה עוד אחד. רגע, אני בודק אותו, הוא ורוד, אחלה. בשר ממש נקי, איזה טעים. אני רוצה את זה לטעום. רוצה את זה לטעום. עוד מעט. עוד מעט. בינתיים, אני אתמת דמפלין. זה שלך? אכלתי כבר? אכל כזה. אז זה בשר שונה ממה שאכלתי לפני זה, מדרם. קצת רוטב, קצת מלח. בשר ממש טעים, נקי. קצת רוס ביף כזה. משהו נקי בו, לא יודע, אדום, אדום, אדום. ככה הרגשתי. חתיכת כבש, מטובל הפעם. אני מנחש שזה מיסו. רק בלעד איך שזה נראה. וואי, כן, זה טעם מיסו. הטעם מיסו משתלב עם הטעם של הכבש. טעם כבש, כבש יש לו טעם משלו. מי שלא יודע מה זה טעם כבש, יטעמו את זה ותבינו. אוי, זה עשיר, זה טעם טוב כל כך. כבש הזה. התבשל ב... נראה לי רוטב שויו, אני יודע יותר, אחרי שנטעם אותו, מוכן. אז בוא נשים אותו כאן. אני אטעם אותו עוד מעט, הוא בטח רותח. בוא נוסיף עוד בשר. מה זה? עכשיו הגענו לבקר. ביפן אוהבים בשר דק, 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 וכל מיני מאכלים יפניים, כמו סקיאקי. ושבו, שבו, אבל איזה יופי זה הדבר הזה, איזה יופי הדבר הזה. כל זה שלך. כל זה. אוי ואבוי. זה מוכן צ'יק צ'אק. זה מוכן. צ'יק צ'אק, ממש צ'יק צ'אק, כל רגע. איזה כיף, איזה תענוג. יש לי דאגה בראש שאני יוצא מפה מפוצץ, אני אגיד הכי מפוצץ אי פעם, אבל בינתיים אני רק שמח ונהנה. ממש כיף, הכל כל כך טעים. אז... וכל זה שלך.
וואי וואי וואי, תראו את כל העשן הזה יוצא. עכשיו לרון גם פורס מפת בשר. איזה אדיר זה. זה מה שטוב ביפן, כאילו בשרים באים בכל מיני דרכים שונים של לחתוך בשר. חלקים שונים, תבלינים שונים, מיסו. מי חשב על מיסו ובשר פעם? זה אדיר, זה יפה, זה נראה? יא. טוב, אני הולכת לטעום את זה. קודם כל אני אחתוך טיפה, כי אני לא רוצה להיחנק עם כל זה. די ארוך, די רחב. הוא נראה אדיר. הנה, אני אקח את החתיכה הזאת. אוף. זה דג, אין לו ממש שומן. הם מרגישים את הבשר דג, דג, דג. לא שומני נקי. רון הופך את שלו. וואי, איזה אש. זה טוב, נראה לי עם רוטב יותר מימי. טעמתי עם רוטב די מתוק. הנה כזה. או עם ביצה של סקיאקי. טעם. עם הרוטב שהביאה. הבשר הדק הזה נספק כולו. רון כרגע בלה את הבשר, עשה שלוק אחד, וגם את הבצל שהיה פה. הוא איתם גם מהשום עוד רגע. רק רציתי להגיד שסיימנו את כל מה שהביאו לנו, וזה היה פשוט תענוג. במיוחד מה שהיה בתוך הקד. היה ממש תענוג, והבשרים שלנו גם טעימים מאוד. ורון רוצה לחטוף את השום. אתה חושב שזה רותח? זה כל כך טעים, זה טעם של סוי סוס, טעם של סויה. לא אכלנו מזה, חוץ מפה ופה. בוא נשים אחד מכל אחד, יש לנו הרבה, עוד עדיין המון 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 זמן. אז גם ממשיך, עשינו לעצמנו אתגר, שעתיים נסיים את כל זה. אם לא משלמים, איזה עונש? ירושלים זה כולל את הירקות, זה כולל כל דבר אחיד. זה ריח טוב של גחלים, זה הקרבי של אירוש. אירוש מאוד מאוד התעייפה. אבל אני יכול להגיד לכם חברים שעדיין אני מצב חזק. אז כולם בתגובות. קדימה, קדימה, קדימה. אני לא מוכן, לא מוכן לוותר. אני חייב לנצח את האתגר. מרחבים להיות חכמים, זה רק שומן. חלק הזה רק שומן, אז אני לא רוצה אותו. בוא נטעם את הקלבי. היי, תודה רבה. בוא נטעם את הקלבי. טיפה מלח. אבל טעים מאוד. יש לנו עוד בשרים, זה רוס. והוא מוכן. זה קלבי קטן בשביל אירוש. כאילו הקוביות קלבי פה. והעופות עוד מעט. עוד קצת על האש, בוא נמשיך עם גרונות. אין סיכוי שאני מפסיד את האתגר, אין, לא מוותר. אנחנו לא מוותרים, לא היום. היום זה לא היום. אין מה לומר, הגזמנו? או, הגזמנו. אבל, האם אני מפוצץ? כן. מתי התפוצצתי? לפני שסיימנו את הצלחת שהייתה פה. התפוצצתי לפני שסיימנו. אבל אני היום לא מוותר. יום יגיע שאני כן אוותר. אבל זה לא היום. קדימה. נשאר לנו עוד שעה. עבר שעה, וזה מה שאני הצלחתי לסיים. זה בכוחות שלי. בשל העוף. נשאר עוד בצל. טיפה מהשום, עדיין לא נגענו באלה. אבל בוא ניתן מהעוף, ובוא לא נשתמש עם זה. הנה העוף, הפרגיות. איך אני מרגיש? שמח. טעים כל כך. וואי, כמו פירה. וואי, האופה הזה, השום,
אדיר היה, אדיר, טעים. טעים, טעים, טעים. אם מישהו רוצה לדעת איך אירה מרגישה, בוא נשאל איך את מרגישה? היא פרשה. גרונות. אני רוצה הכרה. אה, אחלה. בוא נשים לשון, אבל בוא, נגיב, בוא נזיז גם את זה. קצת הקטן? כן. זה, אני אומר לכם, אני מצליח. אנחנו מצליחים פה. אנחנו מצליחים. עכשיו אני ממש מתחרט שלקחתי ביס מהצ'ימאקי. האורז ממלא, טעמתי גם מהדמפלינגס. לא היה צריך, היה טעים, אבל לא. אם אפשר להזמין רק מהבופה, זה אני לא יודע, אבל אפשר לברר. ואני כן אברר. ואני חייב גלידה אחרי זה. גלידה? כן, חייב גלידה, כי אני סיימתי את התחרות. התחרות היה להגיע כמה שיותר מהר להוריד 3 קילו. או לנפח כסירים ב2 קילו. אני בחרתי בשניהם. עכשיו תבינו, לבן אדם כמוני, שמתאמן יותר מכמה שנים טובות, זה לא קל לרדת ולעלות לרדת במשקל ולעלות בשרירים בו זמני. אז הסתבכתי עם זה לחודש. עד שהשבוע שעבר הלכתי עד הסוף, רק אוכל נקי, הרבה בשר, נקי, רק ירוקות, כמות של פירות, ירדתי תוך שבוע 3 קילו. הייתה מגלידה. היה קשה לערוך את הסרטונים של אירוש, נגיד הפופי, הפופי מדובדבנים, אני רוצה גם. אבל אחי זה, מה אתם חשבתם שאני לא רציתי להצטרף לסרטון של הדונאט ברגר? בטח אני רציתי, אבל זה יורס לי את כל מה שאני עושה. אם זה עדיין נשאר, נחזור. נחזור, ואם אתם רוצים צילום שאני מנסה, אז תגיבו. אם לא רוצים, אני איתם את זה בכל מקרה. נשאר לנו עוד 30 דקות. מה אתם חושבים? עם הביס הזה סיימנו את האתגר. אז אם הגעתם עד לכאן, תעשו לייק, תגובה, דברו איתנו בתגובות, תצטרפו לערוץ, תשתפו את הסרטון, תצטרפו גם לחבר מועדון כי זה מציל אותנו ואתם מרוויחים דברים אם אתם נרשמים לג'נדרי. ושיהיה לכם יום מקסים ושבע. צחנו.